רוצים להבין מה קורה, למה המלחמה בעזה? אתם רוצים להבין מה קורה, מה קורה, למה, מה קורה שם? מה הסיפור הזה? מעניין אתכם? אבל גם אני לא, אני צריך להסביר לעצמי קודם, כפי שאני מסביר לכם. יש הסבר, קודם כל נסביר את ההסבר שכתוב בספרים, ואחר כך נתייחס להסבר כאילו יותר פנימי. גם ההסבר שאני אמר עכשיו הוא פנימי מאוד, אבל הוא צריך פנימי שיושב בנשמה, כאילו שהוא מתחבר לחיים, אפשר לכתוב אותו על הלב. אז קודם כל ההסבר, יש הסבר שכותב אור החיים הקדוש, הסבר מופלא מאוד, מופיע בפרשת שבוע. כולנו מכירים את הסיפור בפרשה שכתוב שבעקדה אלוקים מברך את אברהם ברכות מבהילות. אני רק אזכיר אותם ככה ברגע. בי נשבעתי נאום השם, כיאן אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך, את יחידיך, יש פה מסירות נפש שלך. אז כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. וירש זרעך את שער אויביו עקב אשר שמעת בקולי. כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. וירש זרעך את שער אויביו. כאילו, שתי הבטחות יש שם. הבטחה אחת, שעם ישראל יהיה מבורך. שתיים, שהעם יהיה רב מאוד ככוכבי השמיים. שלוש, שתנצחו את אויביכם. כל המפרשים מסבירים מה זה ככוכבי השמיים. יש הסבר של השפת אמת, מבהיל. מה זה ככוכבי השמיים? נאמר על עם ישראל בספר דברים, אתם המעט מכל העמים. אנחנו עם שהוא סך הכל 0.25%. ובאותו פסוק, באותה פרשה כתוב, וינחם היום ככוכבי השמיים לרוב. אז מסביר השפת אמת, יש צד פנימי בעם ישראל, צד חיצוני. בצד החיצוני, אם אתה סופר את עם ישראל, אתה סופר רק 0.25%. לכן אסור לספור אותם. כי בחיצוניות הם מתאים. הם נראים כך וכך מיליונים. אבל בפנימיות שלהם, הם ככוכבי השמיים לרוב. כן? ובאמת ההשפעה העולמית שלהם, הם ככוכבי השמיים לרוב. הם כאילו בלי יחס למספרים שלהם. יש לי איזה חבר, קוראים לו אבי ברמן, הוא אומר, היה פעם רב קהילה בוונקובר. של OU, לא? כן, OU, מקנדה. אז הוא אומר לי, פעם הוא שלח את החניכים שלו לעשות משאל ברחובות של וונקובר, כמה יהודים יש בעולם? כן? משאל. אז מה היו התשובות של האנשים? מיליוני. כמה אחוז היהודים הם בעולם? כמה מיליונים הם בעולם? אז הכי פחות היה 10% מהעולם, זה יהודים, כמובן. החלק אמרו 30%, 40%, 50%. אחי סיפר לי שפעם הוא היה בהודו, כמנכ"ל משרד החקלאות, ונפגש עם כמה בכירים. שאלו אותו, כמה יהודים יש בעולם? אז אמר, למה אתם חושבים? אמרו לו, 20% מהעולם זה יהודים בערך, לא? אז הוא אמר, אני אגיד לכם, לא תאמינו. אז הוא אמר להם, היהודים אפילו לא 1%, אפילו לא 0.5%, 0.25% מהעולם. אמרו לו, אתה פשוט משקר, אנחנו לא מאמינים לך. אבל הם צודקים. כי אסור לספור את עם ישראל. עם ישראל זה לא מספר. בחיצוניות אתה קולט אותם לא נכון. זה אומר השפת אמת, זה כמו ארץ ישראל. למה נקראת ארץ על ארץ הצבי? זה פירוש מדהים. הגמרא אומרת, הצבי הזה, אין אורו מחלת בשרו. פירוש, אם הצבי הוא חי, אז הוא חי, הבשר בתוך האור, כן? ברור, אורו מחלת בשרו. אבל אם חלילה הצבי הזה מת, ושוחטים אותו ומפשיטים את אורו, אחר כך אתה מנסה להכניס את הצבי לתוך האור שלו, אתה לא מצליח. אין אורו מחלת בשרו. במילים אחרות, הפנימיות שלו היא יותר מהחיצוניות שלו. כן? זה כמו בית מקדש, עומדים צפופים ומשתחווים ובוכים. הפנימיות יותר רחבה מהחיצוניות. החיצוניות מכסה לפנימיות. כן?
אז ככה גם בתורה, התורה נקראת חמדה גנוזה. למה נקראת חמדה גנוזה? כי החיצוניות מכסה לפנימיות. אתה מסתכל בחוץ, אתה לא רואה את האור העצום שיש בפנים. אתה יחס בפנים, זה אין אורו מכיל את בשרו. תפסנו? לא צריך להסביר. יש לעם ישראל חיצוניות, זה המספר. פנימיות, ככוכבי השמיים לרוב. כן? יש לתורה חיצוניות, זה האותיות. פנימיות, אור אינסוף. כן? יש לארץ ישראל פנימיות וחיצוניות. בחיצוניות אתה יכול לראות פה קדחת, שממה, ביצות. אם אתה זוכה להגיע לפנימיות של ארץ ישראל, ברכה, נברכו בך כל משפחות האדמה. אם אתה לא זוכה להגיע לפנימיות של ארץ ישראל, שיימו עליה ויברכם ויושבים בה. מי שנוגע בחיצוניות של ארץ ישראל, מה הוא רואה? שממה. קדחת, ביצות, מלאריה, ככה 1900 שנה. כי בחיצוניות, לא ניכר הפנימיות. רק מי שזוכה להגיע לפנימיות של ארץ ישראל, הוא זוכה לברכה אינסופית. הבנו? קשה להבין את זה. אבל זה באמת ככה בכל אחד. כן? כשאתה פוגש בן אדם בחיצוניות שלו, אתה לא קולט אותו. כשאתה פוגש בן אדם, כן? ואתה זוכה להתחבר לפנימיות שלו, אתה רואה שהוא אינסופי. אינסופי. הגמרא אומרת, למה נברא אדם יחידי? כן? לומר לך שכל מי שמאבד נפש אחד מישראל, כאילו איבד עולם מלא. כל אדם הוא עולם מלא. אבל האדם הוא לא עולם מלא, אני לא אומר שבע מיליארד אנשים. נכון? אני סך הכל אדם אחד. בחיצוניות אתה אדם אחד, בפנימיות אתה 7.5 מיליארד אנשים. בפוטנציאל שלך אתה יכול, כמו האדם הראשון, היה אדם אחד, נברא ממנו מיליארדים, נכון? אז כל אדם הוא כמו מיליארדים. אבל לא בכל אחד נולדים מיליארדים. זה לא משנה. הערך של כל אחד הוא עולם מלא. זה לא סיסמה, זה אמת. אז כל אחת פה, מה היא? מה? עולם. מה? כל אחת פה היא? עולם מלא. היא נראית בחוץ כמו אחת, אבל היא באמת עולם מלא. זה האמת. לכן נברא אדם יחידי, כדי שנתבונן ונבין שכל אחד הוא עולם מלא. כל אחד יכול להקים עולם מלא. יש לו פוטנציאל של עולם מלא. אז בחיצוניות לא רואים את הפנימיות. אז בית דין בא ואומר בדיני הנפשות, מסבירים לעדים, דעו לכם, אל תסתכלו על החיצוניות, תסתכלו על הפנימיות. אין, אתם מבינים? אין אורו מכיל את בשרו. אורנו לא מכיל את בשרנו. או האור שלנו, החיצוניות שלנו, לא מכילה את הפנימיות, כי הפנימיות היא עולם מלא, ובחיצוניות אנחנו אדם אחד. לכן אסור לספור בני אדם. ולכן ארץ ישראל, אם אתה מסתכל מבחוץ, הגמרא אומרת, אתה לא מבין איך היא מכילה את כולם. הגמרא מביאה דוגמה על מקום שנקרא הר המלך, הגמרא אומרת, יש שם 60 ריבוע עיירות. מה המקשה הגמרא, 60 ריבוע עיירות היו שם? 60 ריבוע קנים לא נכנסים שם. איך אתה אומר 60 ריבוע עיירות? ואת הגמרא, אתה מסתכל בחיצוניות, אין זה מקום 60 ריבוע קנים. אבל בפנימיות, זה עולם מלא. איך בבית המקדש עומדים צופים ומשתחווים ובוכים? שוב, הנה התשובה. איך ירושלים לא אמר אדם צר לי המקום? הנה התשובה. יש רב אחד, כותב שהוא גר בירושלים לפני כמה מאות שנים, אומר בירושלים, לא של היום, של פעם, אומר, קדושתה עדיין קיימת, שהרי עולים יהודים בירושלים גם עכשיו, מהכוונה גם לגלות, לא הגלות של לפני 100 שנה, הגלות של לפני מאות שנים, כשבירושלים בקושי חיו 1,000 איש, הוא אומר, בבית כנסת שאנחנו מתפעלים בו, כל שבת הוא מלא עד תומו, ובחגים מגיעים יותר מ-300 אנשים, ובאים לבית הכנסת, ויש מקום לכולם ברווח. ואיך זה יכול להיות? אין זה אלא
שהעשרה ניסים שהיו בירופלים ממשיכים גם היום. שלא אדם אמר אדם, צריך למקום שלא יהיו בירופלים. אז כולם צוחקים ואומרים, בוקר טוב, 300 אנשים הגיעו לירופלים בחגים. היום מגיעים 300,000. וירופלים מכילה את כולם. אז זה הצד של פנימיות וחיצוניות. עכשיו, כשהערבים היו בירופלים, בארץ ישראל, הם לא נגעו בכלל בפנימיות. דוגמה, להבין, לראות את זה. אני ראיתי את זה פעם, פשוט הזדעזעתי, אבל זה ככה, כן? כשערבים נמצאים בהר הבית, מספרים עליהם שהם משחקים שם כדורגל, נכון? אז אני הייתי פעם בשבת בשבע קשתות, מלון שהוא ממש צופה על הר הבית מלמעלה, ואתה רואה, זה ככה. עומדים ערבים, משחקים בהר הבית, קודש וקודשים כדורגל. לא קולטים כלום. לא קולטים כלום. אתה רואה יהודים שעלו להר הבית? פגשתי במקרה היום איזו אישה שעלתה להר הבית. אל תשאלו אותי אם מותר או אסור, זה לא הנושא. עלתה להר הבית, היא אומרת, אני פשוט, אהבתי, אהבתי, לא יכולה פשוט. כמעט רוח הקודש רגשתי. זה כל מי שעולה ככה מרגיש, כן? וזה עדיין שאנחנו בספק מותר, ספק אסור, ואנחנו כולנו עוד לא בדיוק מספיק טהורים כדי להיכנס להר הבית. והמקום הוא מלא קליפות ומלא טמטום ומלא רשעה. ותראו לכם מה יקרה כשהמקום הזה יהיה טהור ונקי, ואנחנו נהיה טהורים ונקיים, איך זה ייראה. אבל גם היום, יהודי שמגיע, אני שמעתי את זה לא אומר אדם אחד, מעשרות אנשים. והם נוגעים בחיצוניות. נוגעים בחיצוניות. רואים את זה הרבה מקומות. אחת הדוגמאות כמובן זה הסיפור של גוש קטיף. זה סיפור שהרבה שמעו עליו ואני חוויתי אותו. ראיתי אותו בחוש. אני כמה פעמים זוכר שהיינו, טוב ואני, כמו שאנחנו ככה השבת נוסעים לסדרות, אז היינו נוסעים, כמו שהשבת אנחנו נוסעים לסדרות, אז זו תקופה שהיינו נוסעים לגוש קטיף, במיוחד בתקופה של הטרום הגירוש. ומטבע הדברים, כשאתה מגיע לשם, אז מראים לך את הברכה, ויש שם הברכה לא נתפסת, לא נתפסת. ראינו אותה בחוש, חממות, גדושות, את הפירות הכי טעימים שבעולם. רוב הפירות היו לי ייצוא מרוב איכות. האיכות הייתה כל כך ובמה, מחול עשו את זה. מחול. היה ברכה אינסופית. אינסופית. אני זוכר, ראיתי זה לא פעם ולא פעם, ממש ברכה אינסופית. יש לי איזה חבר, קוראים לו טל ברקאי, הוא הקים את ערוץ 20 ואת את ערוץ אורות, כאילו בחור בעל תשובה, מותק, חברים, אחים בלב הנפש, והוא סיפר לי שפעם הוא שלח כתב ערבי שהיה פעם בטלוויזיה הישראלית, שלח אותו לעזה לראיין את החקלאים הערבים שקיבלו את החממות של היהודים, שעבדו אצל היהודים ומכירים את העבודה, ויודעים איך לעבוד שם. הרי חלק מהחממות נשארו כמות שהם. אז הוא אומר, הלכתי לשם לחממות האלה. זה לא, מה שאני אומר לכם, זה סרט מצולם. והוא מגיע לחממות, והוא רואה את הכל קוצים וברקנים, והוא שואל את האנשים שאתם עבדתם אצל היהודים פה בחממה הזאת עצמה? הוא אומר לו, כן. אתה יודע איך עובדים פה? כן, אני הפעלתי את החממה. למה לא צומח? למה פה קוצים וברקנים? למה לא יוצאת פה ברכה כמו שהיה של היהודים? אז מה הייתה התשובה? היהודים הרעילו את האדמה לפני שהם הלכו. זאת תשובה מטופשת, נכון? כולנו יודעים שאף אחד לא הרעיל את שום אדמה, נכון? אבל מה התשובה האמיתית? כדי להגיע לברכה של ארץ ישראל, אתה חייב להגיע לפנימיות שלה. בפנימיות שלה היא ברכה אינסופית. בחיצוניות שלה היא ביצות וקדחת. בואו, צומח. יש להם שטחים של זיתים, הם פשוט... תסתכלי פעם, שטחי זיתים של ערבים, מה התנובה? ומה התנובה של השטחי זיתים של יהודים?
זה בערך, בערך בתנובת הזיתים, זה בערך פי 10. סיפר לי חבר, סיפר לי חבר שהם קוראים לו הרב ינון מדר, הוא גר בבקעת הירדן, יש לו מכינה קדם צבאית בחמדת. הוא אומר, התמרים שמה שגדלים בבקעת הירדן, הם נחשבים התמרים, המג'עול שלהם, הטובים בכל הארץ. אז הוא אומר, והם כל כך טובים, שגם הערבים, שהם בסעודיה, בכל מקום קונים אותם. אמרו להם הסעודים, לערבים שגדלים פה, למה לא תגדלו גם אתם תמרים? אמרו, וואלה. וואלה. בואו נגדל. אמרו, אדמה לא חסר, מים יש לכם, אתם עבדתם אצל הישראלים, אתם יודעים איך הם מגדלים. אז בואו תטעו מטעים של תמרים, באותו מקום, באותה זן, אותו מים, אותו, הכל אותו דבר. תעשו, יצמח. הלכו, נטעו מטע תמרים, אפשר לראות אותו. ליד יריחו. לא צמח. בסדר, צמח, אבל תמרים יצאו הכי פשוטים של, כאילו, לא צמח, לא יצא. אותו אנשים, אותו תמרים, אותו זה, אותו, לא צומח. לא נדלנו קטע בצד הזה. הנקודה היא, מה שמסביר השפת אמת, יש חיצוניות ויש פנימיות. וכדי להצליח את החיים, לגוע בפנימיות של ארץ ישראל. לכן עם ישראל עובר 40 שנה במדבר, כדי להצליח להגיע לפנימיות. יש איזה פסוק שאומר, למה עם ישראל עובר 40 שנה במדבר? שימו לב למילים, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר ידעת ולידון אבותיך. למה הם אוכלים מן 40 שנה? כן? למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם יחיה אדם. מסביר הרי, אבל זה פשט, מה הוא אומר? מה זה לא על הלחם לבדו יחיה אדם? הרי בפועל אדם חי כן מלחם, כן חי מאוכל, נכון? אז מה זה לא על הלחם? זאת אומרת, לא כתוב לא על הלחם יחיה אדם, אלא לא על הלחם לבדו. זאת אומרת, הלחם ועוד משהו, מה עוד משהו? מוצא פי השם שנמצא בתוך הלחם. מוצא פי השם זה הנקודה הפנימית, והלחם זה נקודה החיצונית, כן? איך הם חווים את זה? 40 שנה הם אוכלים מן, איך נראה המן? המן הוא דק, דק, בקושי יש לו ממשות. אדם יוצא מחוץ לאוהל שלו, נכון? אוסף מן. המן הוא כמעט דבר רוחני, אתה דק, הכי דק שיכול להיות, כן? והוא מביא את הדבר כמעט חסר ממשות הזה, אל האוהל, ונהיה לו כמה? עומר. עומר זה 2.5 קילו. 2.5 קילו לכל אחד. יש 10 אנשים, 25 קילו. ממה? מהכלום. 40 שנה ככה זה קורה לו. 40 שנה הוא חווה שהמהות של החיצוניות, מה היא? מוצא פי השם. יש לך את מוצא פי השם, יש לך את כל המעטפת. אין לך את מוצא פי השם, אין לך את המעטפת. אם אתה זוכר את זה, כל כוס מים שאתה שותה, כל כוס תה, אתה מסתכל על החיצוניות, על מה אתה מסתכל באמת, מה אתה אמור להסתכל? על מוצא פי השם שמחיה את המים. מוצא פי השם שמחיה את הגשם, מוצא פי השם שמחיה את הקרמבו הזה, או את הלחם, או את כל דבר שיש בחיים, או אותך. כאילו, אתה מסתכל, אתה 40 שנה, 40 במדבר, כדי שתחוו את הכל דרך הפנימיות שלו, לא רק דרך החיצוניות שלו. שתראו את החיצוניות ודרכה תסתכלו גם הפנימיות. שלא תהיו עיוורים לפנימיות דרך החיצוניות. קובל? כן, לא? כן. יש לי סיפור על זה. סיפור קצת קשור לעולם השידוכים. כי גם שם זה אותו דבר בדיוק. אל תתלהבו מהחיצוניות, אלא אל תסתכל בקנקן, אלא וכו'. הסיפור, פעם היה איזה זוג, אנשים מתוקים, נחמדים מזהב ומפז רב, שהחתן לא הצליח לתחתן עם הקלה. למה? האף שלה טיפה היה ארוך.
קורה, כן? ואני שואל אותו, נו, מה קורה, אחי? אמר לי, בחורה, קלילת המעלות, אין עליה איזה שמה, איזה מידות, איזה... אנחנו... נו, הרב, לא נעים לי. אחי, דבר. עזוב, זה קטנו לי. נו, דבר. אהבתי פערוך. אמרתי לו, תשמע, חיבי, זה הבעיה שלך? אם אהבתי הקצר, הכל בסדר? אמר לי, בסדר. אמרתי, אתה יודע מה, יש לי פתרון. ניתוח פלסטי עולה 20,000 שקל. בסדר? חבל להפסיד אותה בשביל 20,000 שקל. מה, לא נעים לי, מי אני אגיד לה, זה... תשאיר לי, נדבר איתה. לא נכון. כן, נכון. באמת, אבל... חכות, יש מה לסיפור. הלכנו אליה, אמרנו, תגידי, את רוצה להתחתן איתו? אמרתי, כן. בחור, אין עליה, סוף הדרך. טוב, יש מניעה אחת. לא. את מוכנה? אמרת, כן, מה? לא נעים, אחרי ההכנות. ניתוח, לקצר את האף, את מוכנה? בסדר. שנייה, רגע, תירגעו. מוכנה? מוכנה. באתי, לא אמרתי, שמה, היא מוכנה. או, ברוך השם, איזה יופי, שמחה וששון, התארסו. טוב, ומתי ניתוח? זה לא עשה, נעשה את זה אחרי החתונה. לא בוער, זה כבר סגור העניין, נכון? טוב, התחתנו, אחרי החתונה, אחרי חודשיים אמרת לו, נו, אני... אמר, לא עכשיו, עוד חצי שנה. טוב, אני מיותר אספר לכם מה הסוף, כן? עשתה את הניתוח? לא. ברור שלא. מפריע לו? לא. למה לא? כי הוא כבר אוהב אותו. כי הוא יודע... לא כי הוא התרגל. כי הוא... גם כי הוא יודע שהיא הייתה מוכנה לעשות את זה, וגם כי הוא הרשה לעצמו פשוט לאהוב אותה. אוקיי, זה סגור. סבבה. סבבה, יופי. אז עכשיו יצא המחסום החיצוני, נכון? על מה הוא מסתכל עכשיו שהוא מדבר איתה? על הלב שלה. הוא אוהב אותה! האף לא מפריע לו. כי עכשיו הוא מוקד בה. בתחילה זה, זה היה לו מחסום. זה היה לו מחסום להתחבר לפנימיות שלה. נכון? בסדר? יש לזה, אגב זה, יש לזה גם ביטוי הלכתי לדבר הזה. כל החיבור בין איש לאישה, אחרי שהם נשואים, זה בחושך. למה? כדי שהחיבור יהיה פנים אל פנים, ולא חיצוניות לחיצוניות. זו המטרה. המטרה היא שהחיבור יהיה חיבור פנימי. שהחיצוניות תסתיר את הפנימיות. ברור, נכון? נחזור לארץ ישראל. ארץ ישראל, החיבור אמור להיות חיבור פנימי. לכן עם ישראל עובר תהליך שדרך האוכל הוא מבין שהחיבור הוא פנימי. אתה מתמודד על מוצא פי השם שבפנים ולא על החיצוניות שבדבר. כן? 40 שנה מבורים את התהליך הזה. של להתרגל, להתבונן בפנימיות. כשאתה מגיע לפנימיות של ארץ ישראל, אתה רואה אוצרות אינסופיים. כשאתה מסתכל בחיצוניות של ארץ ישראל, אתה רואה אף ארוך. עד כאן בסדר? יפה. עכשיו, מכאן ניגש רגע לסיפור של עזה. יצחק, כתוב יצחק, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, נכון? ויברכהו השם. כל מקום שיצחק חופר, מה הוא מוצא? באר מים חיים, נכון? חופר באר מים חיים, חופר באר מים חיים. בכל מקום שהוא נוגע, הברכה צפה, נכון? הברכה צפה, בכל מקום שהוא נוגע, מוכר, אנחנו מכירים את זה, נכון? אתה נוגע הברכה צפה. וקנעו אותו פלישתים. הם לא מבינים איך זה קורה לו. הרי אנחנו פה היינו לפני 5 דקות, וזה לא היה. מה הפתרון שלהם האמיתי? כן? תתחבר לברכה. הגמרא אומרת, כן?
כן? ויגדל האיש הלוך וגדול עד כי גדל מאוד. מה זה גדל מאוד? שהיו אנשים אומרים, זבל פרדותיו של יצחק ולא כספו וזהבו של אבימלך. אם אתה קונה, מה זה זבל פרדותיו? הדבר הכי שפל, מאוס, נחות, נכון? כן? זבל פרדותיו, מה יותר מגעיל מזה? אבל אם זה של יצחק, זה מלא ברכה. ואם זה אצל אבימלך, הכסף והזהב שלו, שזה הכי נוצץ, זה מלא הפך. עוד דוגמה, אצל יעקב. יעקב מגיע ליצחק לקבל ברכה, נכון? אז רש"י אומר, מה לובש יעקב? את אורות גדיי העזים. אומר רש"י, ולא אין ריח רע יותר מאשר שטף של עזים. אין בעולם ריח יותר. מה אומר יצחק? ראה ריח בני כי ריח השדה אשר ברכו השם. אומרת הגמרא, ריח ריח גן עדן. ריח גן עדן. אבל יש פה ריח בית מטבחיים. זאת אומרת, יעקב מביא איתו את הריח הפנימי. ומהריח הפנימי מגיעה הברכה העצומה. הפלישתים לא קולטים את זה. אז הם מנסים לסתום את הבארות. אבל זה לא עוזר. אתה סותם באר אחת, תפתח את באר אחרת. זה כמו... כן? כל באר שהוא חופר, הוא מורה ברכה. זה כמו בארה של מרים. איפה הייתה בארה של מרים? בכל מקום שהם היו, זה היה בארה של מרים. בכל מקום שאתה שם יד, המים צפים, בארה של מרים זה משהו רוחני. מרים זה בכל מקום ששם היד, יש ברכה. היא, מה זה? היא, מרים, זה הברכה. בכל מקום שהיא מקום שיוצאת, הכל נובע, המים עולים לקראתה, כמו שעלו לקראת רבקה. המים עולים לקראתה. בכל מקום שהיא באה, הטוב צומח, קופץ, הפנימיות מתגלה. זה מה שקרה בארץ ישראל, כשהעם ישראל הגיע. באנו לפה, פתאום, ארץ זבת חלב ודבש. הייתי עכשיו בצרפת. אמרתי להם, אתם רוצים להבין מה זה ארץ של מול צרפת? אמרתי להם, ביקשתם להם שיעשו, מישהו הבטיח לו שיעשה את זה. יעשה כוסות חד פעמיות מקרטון, עם הנתונים של תנובת החלב של כל פרה בעולם. כמה חלב תת פרה בארץ ישראל? כמה בצרפת? כמה בהודו? כמה בסין? כמה ב... 10, 15, 20 מדינות. אז המספרים הם כדלהלן, נגיד בסין, פרה נותנת 1,500 ליטר בשנה. בצרפת, 6,000 ליטר בשנה. כן? בישראל, 12,000 ליטר בשנה. איך זה קורה? כי מתעללים בהם. איפה בצרפת? או בישראל. לא, כי זה פשוט, יש ברכה. זה לא התעלים, פשוט יש ברכה. זה לא, אין לזה שום הסבר. זה המספר אחד בעולם. אותו דבר, האדמה. האדמה בישראל נותנת פי 3 תנובה מהממוצע העולמי. פי 2 מאירופה. אישה בישראל יולדת פי 2 ילדים מאשר באירופה. ממוצע של אישה בישראל ילדת, לידות זה 3.16. ממוצע של אישה באירופה לידת זה 1.5. בישראל זה כולל הערביות? הפוך. היהודיות לבד. אם הערביות זה רק יורד. היום הערביות יולדות פחות מהיהודיות. ואם זה ביהודה ושומרון, אז היהודיות יולדות 4.5 ילדים ממוצע, והערביות 3.12.
זאת אומרת, פי אחד וחצי מהם. כי אנחנו נוגעים בברכה. אז זה בכל דבר. באנו לארץ, אין בה מים, פתאום ישראל הפכה להיות מעצמת מים עולמית. ישראל מתפילה מים, 82% מהמים של ישראל היא מתפילה. כן? ממחזרת מים, במקום שאין כזה בעולם. כאילו, מפיקה מים מהאוויר. הרי זה מה שמכרו להודים. איך אתה מפיק מים מהאוויר? באוויר יש עדי מים? מה? באוויר יש עדי מים? כן, בגדול. בגדול, נכון? אז יש מכשיר שלוקח את עדי המים מהאוויר. מה? ועושה מזה כוס מים. ל. יש כזה גם נייד? מה? יש כזה. יש גם נייד, בטח. זה כשנתניהו עירח את מודי, ראש ממשלת הודו בישראל, אז זה הדבר שלנו שירה לו. את הצעצוע הזה. בטח, אז הוא כמעט השתחווה לו. מודי כמעט השתחווה לו. ויש דבר כזה בעולם? הנה, תסתכל. תראה, בלי שום צינור, בלי שום דבר, תפתח כמה מים שאתה רוצה. יש. אבל מה קרה פה? לקחו את הברכה שנמצאת, רק היא נסתרת. יש מים, אתה לא רואה אותם, נכון? אבל אם אתה מתחבר לפנימיות, אתה רואה אותם. יש מים, יש ברכה בחולות של גוש קטיף. אתה מסתכל בחוץ, הכל פה מת. אתה מסתכל בפנים, הכל פה חי. אגב, זה עניין צלם לוקים שבאדם. איך מסתכלים על בן אדם בעזה? זורקים מהגג, גוררים עם ג'יפ, נכון? זה היחס. אני פעם סיפור עם יהודיה שהתאסלמה. והתחתנה עם ערבי, עורך דין ערבי בעזה, קיבלה את המכות של החיים שלה, ברחה ממנו, הגיעה לארץ, עם הלבוש הערבי המלא. הגיע ליד לאחים, יד לאחים אמר, כבוד הרב, אתה חייב לפתור לנו את הבעיה פה. בבקשה, אין בעיות. הפגישו אותי איתה, היא אמרה, אני מוכן לדבר איתי 5 דקות. היא אמרה, אני מוכן לדבר איתי 5 דקות. 5 דקות, היא באה, מה זה כולה? עזה לגמרי. אתה רואה אותה, אתה רואה עזה. היא יהודיה. אני אומר, למה התאסלמת? היא אומרת, אתה רואה איך אני צנועה? תראה פה את כולם. זה דת האמת. אני אומר, מי אמר שזה דת האמת? היא אומרת, תראה, אנחנו משתחווים על הברכיים. אתם עושים ככה. אתם מחפפים. אנחנו האמיתי. אנחנו יעני המוסלמים. אמרת, אני האמת התפללתי, אמרתי 5 דקות, אמרתי, רבוי שם, תעזור לי, תן לי את המילים הנכונות. ב5 דקות לשכנע אותה. אז אמרתי לה, תגיד לי, קיבלת מכות מבעלך? אמרתי לי, מה זה קשור? אמרתי, תעני לי תשובה. קיבלת או לא קיבלת? קיבלת מכות. את לבד קיבלת מכות, או כולם קיבלו מכות אצלכם בעזה? אמרתי, כל האנשים קיבלו מכות. והילדים גם קיבלו. והגברים אחד עם השני, גם מכות. אבל אתה דרך על פי הלכה שמי שמירים יד על חברו נקרא רשע? למה אמרתי לה? הוא לא הרביץ לו בכלל, רק ירים יד. וזה המשפט הראשון שמשה רבנו מלמד. את זה משה רבנו קולט. זה מה שמשה רבנו דבר משה שאומר? כן. הגמרא אומרת, ויאמר לרשע, למה אתה קרייך? שמשה רבנו יוצא מהארמון של פרעה, נכון? למה רשע? הוא לא יקה, למה תקה, נכון? וגם מכאן לומדים שכל המרים יד לחברו נקרא, זה המשפט הראשון שמשה לומדים עם משה, נכון? למה זה? למה נקרא רשע? גם כמו מי שמרביץ לחברו, כאילו מרביץ לקדוש ברוך הוא. למה מרביץ לקדוש ברוך הוא? וגם שבתוכן יש צלם אלוקים. זה האסלאם לא מבין.
שבתוך כל העולם יצאו אלוקים. לכן כשהם מפוצצים בן אדם, מה הם צועקים? אלוקים גדול. פגעת באלוקים, איזה אלוקים גדול? הרבצת למישהו, פגעת באלוקים. אתה רואה מישהו, פגעת באלוקים. גרת אותו עם ג'יפ, פגעת באלוקים. אתה לבוש יפה, חיבדת את אלוקים. הבית שלך נקי, חיבדת את אלוקים. האלוקים שבאדם הוא פנימי או חיצוני? פנימי, נכון? זה הנשמה הפנימית, נכון? חלק אלוה ממעל. הבסיס של היהדות זה כל התורה כולה. תתייחס לפנים של הבן אדם, אז תאהב אותו, תכבד אותו, לא תקה אותו. אתה מתייחס לחיצוניות שלו, הוא בשר. באסלאם לא מתייחסים לצלם אלוקים שבאדם. לכן הם חיים כמו שהם חיים. הם מתייחסים אליו כמו שהם מתייחסים. הם לא מבינים, לא מבינים למה זה לא עובד להם. התשובה היא, תיגע בפנימיות של האדם, כמו שאתה נוגע בפנימיות של האוכל, בפנימיות של הארץ, בפנימיות של האדם. זה היסוד, זה כל התורה כולה. הכל השאר זה פירושים. זה מה שהילל אומר לגוי. זה העיקר. מה העיקר? מתייחס לצלם. אהבת לך כמוך. נכון, אני שומע, דלך סיים, יחד לך אתה אביד. למה זה העיקר? כי זה, אם אתה תופס את הנקודה הפנימית, יש לך הכל. גם בארץ זה ככה, וגם בתורה זה ככה. כל לימוד התורה הוא לגוע בנקודה הפנימית. הגולה תלויה במה? אומר הזוהר. בספר הזוהר. למה זה תלוי בספר הזוהר? כי ספר הזוהר לוקח את הפנים של התורה. לא את הסיפורים. אתה קורא סיפור, דרכו אתה נוגע בפנים. הפנים של ארץ ישראל, הפנים של האדם, הפנים של האוכל, הפנים של העולם. כשאתה נוגע בפנים, כל הברכה צומחת מהבפנים. לא מהבחוץ. זה פסוק שאומר, מה רב טובך אשר צפנת לרעך. הטוב הוא צפון. פעלת לחוסים בך נגד בני אדם שרואים את החיצוניות. לכן אין הברכה שרויה אלא דבר הסמוי מיניים. כי הברכה נובעת מהסמוי, לא מהמעטפת. מהפנים. זה כל המאבק. והמאבק הזה קורא למעשה מוכרע. למה הוא מוכרע? כי הם באים בכוח החיצוניות, והם לא מצליחים. הם תמיד נכשלים. כמו הפלישתים ויצחק. הוא כל מקום שהוא זורע, ויזרע יצחק באמצע מאה שערים. וזה מה שקורה לנו. כל מקום שאנחנו זורעים, צומח לנו מאה שערים. כן? כל מקום שאנחנו חופרים, יש מים. כי אנחנו בבסיס, כאילו, אפילו הצד המדעי שלנו, הוא מחפש כל דבר את הפנים. כן? והוא מתייחס תמיד, מחפש תמיד את ה... מה מעבר? מה מעבר למה שאני רואה? זו התפילה, זו הסיבה שבתפילת 18 אנחנו סוגרים את העיניים. אנחנו משתיקים, עושים שקט, משתיקים את הרעש. כן? כשאתה משתיק את הרעש, אתה יכול לשמוע את הקול הפנימי. אתה סוגר את העיניים, אתה יכול לראות את הממד הפנימי. אתה פותח את העיניים, אתה לא יכול לראות כלום. אתה שומע את הרעש, אתה לא יכול לשמוע כלום. הרב, הנוצרים אבל פוגעים בנו מהפנימיות, לא? הנוצרים היום זה תנועה שכבר פגה מן העולם. אין לה שום
יש לה רק מעטפת. אין לנצרות היום שום אחיזה. כי כל האחיזה שלהם הייתה הברית החדשה. והם היום כבר מודים ש... הרי כל היסוד הנצרות, מה הוא? מה היסוד העיקרי של הנצרות? שהשם עזב אותם. שהשם עזב את עם ישראל, הפר את הברית הישנה וקראת ברית חדשה, נכון? והם קוראים לזה, הם ישראל החדשים. זה השם שלהם. הם שהם מתייגים ככה את עצמם. אבל הקמת המדינה וההצלחה של עם ישראל, שזה ממנים יכולת הצלחה של כל אחת ואחת פה, אבל גם ההצלחה הכוללת של כולם, היא מלמדת את כולם שהברית הישנה לא בוטלה. אלוקים לא מפר בריתות. והוא הבטיח להביא אותנו לארץ, הוא הביא אותנו, הבטיח לקיים אותנו, נקיים אותנו. הבטיח שננצח, מנצחים. הבטיח שתהיה ברכה בארץ, יש ברכה בארץ. כל מה שהוא הבטיח לנו, כל דבר שהוא קראת עליו ברית מתקיים. ואז לפני כמה שנים, הוותיקן בעצמו הוציא מסמך של 30 עמודים. האפיפיור וכל הראשים שם, מכתב, מסמך שהכותרת שלו, אלוקים לא מפר בריתות. הם מודים היום שאלוקים לא מפר את הברית, את הברית שהוא קראתי מעם ישראל, כי המציאות אומרת, זה לא חיכנו למסמך שלהם. אלוקים באמת לא מפר ברית. אז למעשה היום, כאילו, הברית החדשה אין לה משמעות. אם אלוקים לא יפר את הברית, אז למה שיקרה, למה, כאילו, למה, מה יש לכם חדש? לפני חודש וחצי, חודשיים, ישב אצלי איזה יהודי מיליארדר, עשיר מאוד, שגדל כמו נוצרי עד גיל 30. גיל 30 הוא גילה של יהודי, סבתא שלו הייתה יהודיה, אמא שלי, אמא שלו. הוא אומר לי, אני מכיר את העולם הנוצרי לגמרי. גדלתי בתוכו, תרמתי לו הרבה מאוד כספים. מכיר את כל, כאילו כל ההיארכיה שם, הכל ריק. הכל זה רק קליפה חיצונית. אין שום תוכן פנימי. זה הרבה הוכחות, רואים את זה בהרבה הזדמנויות, אבל בפועל זה גם ככה, זה מובן גם. כי השאלה מי זה עם ישראל? אם עם ישראל הוא, אם הבחירה של אלוקים בעם ישראל היא נכונה, ואלוקים לא יפר בריתות, אז מה המקום שלכם? עד היום, 2000 שנה צעקתם שאלוקים יפר את הברית וקראת אתכם ברית. מסתבר שאלוקים לא יפר את הברית. אז על מה אתם בונים? לכן הנצרות היום היא לא רלוונטית. היא לא רלוונטית, היא גם לא מאיימת. גם האסלאם הוא לא מאיים. כי האסלאם הוא תמיד אחוז בחיצוניות, הוא לא נוגע בפנימיות, הוא לא מצליח. אפילו בהר הבית הם לא מצליחים לגוע בפנימיות. הם בשום מקום לא מצליחים לגוע בפנימיות. אם הם יתחברו לעם ישראל, הם יזכו דרך עם ישראל לגוע בפנימיות. כי זה הפסוק אומר, שהחזיקו 10 אנשים מכל שנות הגויים בכנף יש יהודי, בואו תלמד אותנו איך עושים את זה. בבקשה. ונערו עליו כל הגויים, נראה לכם איך עושים את זה, איך נוגעים בפנימיות. עבדנו קשה כדי לחיות את את החיים בצד הפנימי שלהם ולא בצד החיצוני שלהם. אתן לכם דוגמה. אנחנו כאלה חזרנו מפריז, מצרפת. אני הייתי פשוט מזועזע. מזועזע. מהרבה דברים. אבל אחד הדברים הכי מגעילים בעיניי היה לא במקום אחד, בעשרות מקומות. אבל במלון שהיינו בו, בסדר? אתה נכנס למלון, אתה רואה תמונות על הקיר. מה התמונות יש על הקיר? כל האוצרות האומנות שיש בפריז, תמונות, ממזה תמונות. נשים בלי לבוש בכלל. כן? זה בכל הכיכרות יש פסלים כאלה, כן? בכל הכנסיות יש תמונות כאלה. בבתים יש את התמונות של הפסלים האלה, של היצירות האמונות האלה, כן? בבית מלון, אתה בא? אנחנו באנו למלון, אתם משוגעים, הורדתי את התמונה מהקיר, שמתי אותה בצד. באמת? כן. באמת. רק עד היום האחרון, הבעל המלון לא יחזיר אותה. כשיצאנו, ביום האחרון הוא יחזיר אותה.
אם אתה מסתכל ככה על אישה, איך אתה יכול לאהוב אישה? איך אתה יכול לאהוב נאמן לאשתך? אתה מבין איזה, זה אלבון זה? להפוך את אנשים לחיצוניות. זה צד צרפת. מסכנה אישה שחיה בפריז. הכל נמדד בחיצוניות. איפה הפנים? אין נשמה, אין אהבה, אין קשר פנימי. עכשיו, אנחנו שחיים בישראל, כשבאנו לשם, אתה לא יכול להסתכל על זה, אתה אומר, אתם, איפה אתם חיים? איך אתם חיים? איפה הראש לכם נמצא? אם זה מה שאתם רואים כל הזמן. וזה, כאילו, פאר התרבות שלכם. זה פאר התרבות, בושה וחרפה. וזה, כאילו, המקומות הכי, הכנסיות הכי נעלות. זה מה שאתם רואים? אבל אם הם התחברו אל המעיין של עם ישראל, אז הם הבינו שאתה צריך להפנות את המבט שלך למקום הפנימי, משם תבוא עוצמה גדולה. אז מה קורה היום באירופה? רוב האירופאים לא מתחתנים. למעלה מ-50% מהם לא מתחתנים בכלל. זה הכל היום פלונית, מחר אלמונית, מחר שלמונית, כל מחליפים אישה, כמו, לא כמו גרביים, אני לא יודע כמו מה. אין שום כלום, שום חיבור פנימי, כן? לא, כשמתחתנים, אין ילדים. לחצי ממנהיגי אירופה, אין ילדים. אין ילדים. נשיאת גרמניה, מרקל, אין ילדים. נשיא צרפת, אין ילדים. כאילו, אלה המדינות המרכזיות באירופה. ראש ממשלת איטליה, קוראים לו, לא רוצה להזכיר את שמו. גדול הנואפים. אחר הוא הומו בכלל. אין את ה... אין... איך לא? אם אתה בונה את כל החיבור בין איש לאישה על חיצוניות, אין כלום. אתה רואה את האף הארוך. זה אימון גדול של החיים. אימון גדול של החיים. שתכירי את הבעל שלך, תחפשי את הפנימיות שלו, לא את העניבה שיש לו. ולא את הבגד שיש לו. אלא מה הוא. ותתפללי שהוא יסתכל עליך באותו אופן. לא שאנחנו מבטלים את החיצוניות. אנחנו מעריכים את החיצוניות לפי הפנימיות. כך ביחס לכל דבר. עד כאן בסדר? יהיה רצון שנזכה באמת לחיות את החיים בנקודה האמיתית שלהם, בצד האלוקי שמחיה כל דבר. חזקו ואימצו.